התכנסנו. אנו חברי מועצת העם, נציגי היישוב העברי והתנועה הציונית, ביום סיום המנדט הבריטי על ארץ ישראל. בוקר זכותנו הטבעית וההיסטורית, ועל יסוד החלטת עצרת האומות המאוחדות, אנו מכריזים בזאת על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל, היא מדינת ישראל. נכון שאין פה לבחור, זה החימום היחידי. הוא חוק הלב ושקר, על משלתי, על משלתי. יש מי שגר בצריף רעוע, יש מי שוכן בתוך ארמון, מי שיש לו שיכון קבוע, ולרעים אדון דרכון. אך מה יש כאן להתווכח, היש שיכון דומה לזה. גם לא שילמנו דמי מפתח, ואז ביקשו שלא נצא. יא משלתי, ותשאלי אל הבחירות. או יא מזרחי, יא מצאתי, וכוכבים כמנורות. נכון שאין בו לסוחר, והחימום היחידי הוא חוק הלב ושקר, על משלתי, על משלתי. שאני מתגעגעת לילדים בגבעת ברכה. קינדרלך. אני מקווה ששרה מטפלת טוב ברותי הקטנה שלי. אבל אם רק היינו שומעים מהם איזו מילה, משהו. אופל ביסותינו והמר אורו קטן, חשוב חמות עתידנו, נומה מה הקול אני שומע בטרטור מפחיד צועק, והטרקטורים גומע חבר'ה, זה מכתב מציפור הכת. איפה? לכל הילדים שלום, כולם בריאים, החולים הבריאו. שרה מוסרת דש מיוחדת על שלום התינוקות. כן מוסרים מקבוצת פפה שכולם בסדר. קבוצת ציפור הכת מרגישה טוב ומוסרת דש מיוחדת לכל ההורים. איזה הקלה. ממקורות מוסמכים מודיעים כ4,000 חיילי האויב נמצאים על יד ניצנים. מטרת פניהם להתקדם צפונה. בהתאם לזה נעשו ההכנות הדרושות לקדם את פניו. ריכוזי אויב אלה הורעשו קשה על ידי חיל האוויר שלנו וחיל התותחנים. נפגעו 2 טנקים. האויב הרעיש אתמול את באר טוביה, חצור וגן יבנה. וזהו סוף החדשות. כל חבר שיש בידו פנס צריך לתת לי אותו. הפנסים הכרחיים לפעולות צבאיות הלילה. למי יש פנס? הנה, קרא. פנסים חשוב. הרבה יותר חשוב זה לטפל בבעיית הסניטציה. הלכלוך וזוהמה עוברים כל גבול. מפקדה והרופאים ביקרו בכל העמדות. הם ודאי ימצאו פתרון. ולא את.
אמנם יש מחסור חמור מאוד בחומרי ניקוי, יש הריסות, יש לפנות את הפגרים, וכל זה מאוד קשה לביצוע תחת ההפגזה המתמדת. את לא מבינה? מבינה. מה שחשוב זה סבלנות, העיקר שבינתיים יש מה לאכול. נכון. שמעתם שבכזה המרגמה האנגלית מתאימים בדיוק למרגמה שלנו? החבורה הנועזת של נפתלי חזרה משדה הקרב עם שלל רב. אפילו 2 רופאים אנגליים הם הביאו. ו5 מחסניות ברנד. והם מצאו גם כמה חלקי אלחוט. זה יהיה נהדר לבוזיק וציפור הגימל על סוסנים. זה הרי הקשר היחידי שנשאר לנו מאז שנותקו החשמל והטלפון. כל ישראל השעה 8. טור טנקים וכלי רכב שונים מעיראק סוידן ובית אפה ירד על נגבה. הגיע למשלט לסו, שם הופעלו סוללות תותחים בסיוע הארטילריה של תחנת הניסיונות במג'דל, ממנה הפעיל האויב פגזים. הסתערות חיל הרגלים נמשכה 10 שעות. כל אותו זמן הפציצו מטוסי האויב במרוכז את כל מרחב נגבה. חיל הרגלים המסתער נשבר ושוטט דם נהדף אחורה על ידי לוחמים. אבדות המצרים כבדות. כל ההתקפות נהדפו ונגבה איתנה עומדת. ותעמוד! מג'וליס אל נגבה ומנגבה אל היבדיס הדהדו היום הגבעות מכל ענות גבורה. לא יעבור הפולש! לא יעבור! והלב סמוך ובטוח. הפותחים בעמידה סטלינגרדית יזכו במהרה גם לסיום סטלינגרדי. נגבאים, עיניכם האדומות עוד תחזנה במפנה הגדול כי יבוא. הכל יהיה בסדר. שוב נציג לכם הערב, נעציבו לב אחד על פגישה אשר עוד תתקיים פעם ויהיו בה איציק חשב
תהיה איתו גם רינה, ואולי לשם יבואו עוד לגמדים והמון, ואולי יהיו גם נוצה ועקיבא מגלון, ואולי, אך מי יודע, הנה הם באים, המקום דרומית לכאן, בקילומטר ה-70. הפגישה שכתוב, ורק פעם בשניים טובות, מה נשמע איך הולך העולם, וזה לא ראינו מזמן, כי תמיד שפעמיו נפגש עם חבר, יחרב בטח. מה שהוא מתעורר ועומד מבפנים, ושיחה מתחילה על אותם עניינים. היא שיחה שטוב שבאת, מה נשמע שם על ההר? כך לא רע, רק רינה קצת עוד מבולבלת. כל היום היא מדברת, הכנסה אל המדבר. המדבר מזמן נו. מילא ספרי לי רינה, בקיצור, עד כמה שזה זכור לי, את תוקלת בדיבור. מה חשוב? תגידי לי מה קורה? נו, באמת מה? מה שלומה של רבקה הר? נכון. יחזור אתיופ כעבר. 6 שנים ואז נגמר. הפגישה שכזאת, זה רק פעם ושתיים ועוד, מה נשמע איך הולך העולם, זה לא ראינו מזמן, כי תמיד שפלמחית נפגש עם חבר, יחרב בטח. בלב מה שהוא מתעורר, מה שהוא מתעורר, ועומד מבפנים, ושיחה מתחילה על אותם עניינים. התזכורת רולי פרח. רגע, הפסקה. משחק בלב! באמת בחורים. מתי? אחרי ההיא, הייתה תקופה של חבל וחבל שזה נגמר, אך היום בעיר הנגב רחובות יש וכיכר. עוד כבר יציג, נמהר נא. שנספיק לשוב עם אור. מה תרוצו? נו צריך את... הפספוסים עוד לספור. הפגישה שכזאת, ורק פעם ושניים דורות, מה נשמע איך הולך העולם, וזה לא ראינו מזמן, כי תמיד שפלמחניק נפגש עם חבר, יחרב בטח. בלב מה שהוא מתעורר, מה שהוא מתעורר, ועומד מבפנים, ושיחה מתחילה על אותם עניינים. הפגישה שכזאת, הפגישה שכזאת. חברים, אני מבקש שוב פעם, כל פעם אני מבקש מכם, זה לא עוזר שום דבר. אין צורך להחזיר את הספרים. אני אבוא לקחת אותם מהחדר, אין שום צורך. אוי, נפלו לי, כל פעם נעלמים לי ספרים, נפלו לי. תשאירו אותם, נפלו לי. חלק, עכשיו ככה הייתי מלך אילו הייתי בתל אביב. הייתי מראה להם מה זה לוחם נגבאי. תסתכלי איזה בוג'רת עשו כאן הבחורים. את יודעת מה? החבר'ה האלה, בחיי, מגיע להם. מנו, קום, תורך לשמור הגיע.
איזה חלום חלמתי. מה השעה? כבר 2, קום. 2 בלילה? והירח עדיין מאיר? בראבו ירח! הביטי נא אל הירח, אולי תהיי קצת מבסוטה. בינינו כל אחד יודע שבכיסי אינה פרוטה. אני מתאבד. אוי הפרוטה והירח, מה נורא האביב, עם גירעון בתקציב. לו רק הייתה פרוטה אחת, היה האושר בא מיד. אוי הפרוטה והירח, אוי הפרוטה והירח, זה צמד חמד הנרעד. אם יש פרוטה ויש ירח, אז הרומן חביבי זז. אוי הפרוטה והירח, נעליים צריך, מכנסיים צריך, וגם חגור חדש צריך, במקום זה חופש יש בטיח. אוי הפרוטה, אני מתאבד שוב פעם. אוי הפרוטה והירח, מצב רומנטי עד בלי די, כי לפלמחניק יש ירח, אך איפה הפרוטה אחי? אוי הפרוטה והירח, רחוקה עד מאוד, ובינתיים אבות. אולי יבוא עוד יום אחד ויפגשו בבתך גם הפרוטה והירח. זה. אני לא יודעת מה לעשות. קראתי כבר את כל הספרים בספרייה. הנה. קח את הרובה של בב. איך הספר? נחמד מאוד. נחמד מאוד. טוב, נכון? מרים, אבל נפגשתי, אין צורך להחזיר את הספרים. אני אני אבוא לקח אותם מהחדר שלך, באמת. למה לך לקרוא אותם? אני אבוא אחרייך, למה לך? באמת, מרים. נותרו עוד 8 דונם של תפוחי אדמה שצריך לאסוף. חברים, התקפת יריות שכזאת לא הייתה אף פעם. ממש לא נותנים לאסוף. אבל אנחנו לא נוותר. חבר'ה, כמה תפוחי אדמה אנחנו נעשה מטעמים? כל ישראל, השעה 1:30. עם כיבוש בית עפה נפלו בידי כוחותינו 150 שבויים, בתוכם חיילים מצריים. שלל רב של נשק נפל בידי כוחותינו. קרב חזק נערך היום, כוחותינו סבלו אבדות, תל אביב הופגזה, לא היו אבדות בנפש. מועצת המדינה אישרה 700,000 לירות ישראליות כהוצאה חודשית של הממשלה. אתמול יצאו שועלי שמשון לפעולה בשדות פלשת. הם מסתערים ומטילים מבוכה בקרב אנשי האויב. כתבנו מדווח על פגישה עם מפקד שועלי שמשון. המפקד דיווח על מעשי גבורה בקרבות נגבה המורעשת ומופגזת מדי יום, להוציא שעות מנוחה ספורות של האויב. והשיר בדרכם מרכז ומזמר, והשיר המוביל אל אויב. שהוא עליו של שמשון, שהוא פשטו במרחב, ונושאים בשלבת בלב. שהוא עליו של שמשון, מעזה, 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 שום נטול והקרב, לחירות ישראל.
היינו מצרים לשירו של שמשון, ובסרט הקט לפלישתים. האזינו היטב למקרא לרימון, שיר המוות לחיל הפולשים. שובו עליו של שמשון, שוב פשטו במרחב, ונושאים מהשלבת בלב. שועליו של שמשון. חברים יקרים, בבקשה, בואו תכירו, בבקשה. זאתי חנה פוטלצקי, עולה חדשה מארגנטינה. עולה חדשה, סופרת חברים. היא תבוא ותשב איתנו, היא תכתוב עלינו ספר כאן. עלינו, כן. מאוד מרגש. דרך אגב, חברים, שוב אני מבקש, אין צורך להחזיר את הספרים, אני אבוא לאסוף אותם. באמת, כל הזמן נעלמים מהספרים, אתם עושים מה שאתם רוצים, אני מבקש תחכו אותם, אני אאסוף אותם. המצרים בורחים מהמשטרה! המצרים בורחים! הפולש המצרי הוכרע בבסיסו המרכזי בחומת המשטרה בנגבה. הטור המשוריין העברי נע אל המשטרה. דגל האויב קרס ונפל, ודגל ישראל מתנוסס מעל התורן. חברים, הגיע מברק מיולק, מברק מוורשה. שרתוקו דיאני כי נגבה הוא הרמש בפעם הראשונה. בשעה טובה, ומי ייתן ונזכה במהרה לקימום הריסותינו. שלום וכל טוב שלכם יולק.